מחנה הפליטים אל ירמוק, המחנה הפלסטיני הגדול בסוריה, מדרום לדמשק. בימים האחרונים הצליחו כוחותיו של אסד לשבור את כיסא ההתנגדות האחרונים באזור הזה, והניפו את דגל סוריה לאחר הניצחון. מעדויות שמסרו תושבים במחנה, עולה כי חיילי המשטר הסורי ובעלי הברית שלהם לא הסתפקו בכך. הם בזזו בימים האחרונים את תכולת הבתים שהופגזו והופצצו במהלך הלחימה. העדויות על מעשי הזוועה של אסד אינן חדשות. וכעת מנסים תומכי המשטר וכלי תקשורת המזוהים עמו להפנות את האצבע המאשימה אל ארגונים שפעלו בתוך אל ירמוק. ארגונים שמשתפים, כך לדברי דמשק, פעולה עם ישראל. דאעש תסאוי ליהוד. عرفت علي شلون ايش معنى داعش ضربت بكل انحاء العالم الا اليهود ما قتلت واحد يهودي הישראלים שולחים את המורדים לחפש גופות של חיילי צהל שנהרגו במלחמת לבנון הראשונה מדרום לכפר סולטן יעקוב שבבקעת הלבנון כך הם טוענים בעام 82 وقعت معركه في منطقه سلطان يعقوب في لبنان في هذه المعركه تم اسر او قتل بعض الجنود الصهاينه واحضرت جثثهم الى دمشق ووريت الثرى في مخيم اليرموك في مقبره الشهداء القديمه במשך שנים ניסתה ישראל להשיג מידע על גורלם של הנעדרים זכריה באומל יהודה כץ וצבי פלדמן قاموا بالبحث والتنقيب في مقبره الشهداء القديمه بحثا عن بقايا هذه الجثث من اجل ان يقولوها من اجل ماذا هذا اليس من اجل او بتعليمات من قاده الصهاينه המשטר בדמשק מעולם לא רמז היכן נקברו הגופות וגם כעבור 36 שנים אין שום אפשרות להוכיח את הטענה כי שרידיהם נקברו במחנה שמדרום לדמשק